חזק וברוך חזן, הרבי כותב היום ביום יום שני דברים. א', שבי"ג תשרי זה יום ההסתלקות, יום הפטירה, ההסתלקות של אדמו"ר המהר"ש בשנת תרמ"ג, והמקום קורה, הציון של אדמו"ר המהר"ש זה בלובביץ', בעיירה לובביץ' ברוסיה. דבר שני, הרבי כותב, בקשר זה... זה מש... יום ההזכרה? הרבי כותב דבר שני, יש מנהג הרי, שאנחנו לומדים חיטת כל יום, אז התניה של היום זה איגרת הקודש, סימן חב ב'. אז אומר, התחלה של איגרת סימן חב ב' וסופה לא בא בדפוס באיגרת הקודש. מה שנקרא מצונזרת. אומנם התוכן קיים, האמצע קיים, אבל ההתחלה והסוף לא מופיע שם בתניה. אדמו"ר הזקן בחלק הזה בתניה מסביר שכשבן אדם מגיע לצדיק לבקש ממנו עניינים גשמיים, אז זכורה מה לצדיק עם עניינים גשמיים? הרי משה, אפילו משה רבינו בעל הקדוש ברוך הוא בטענה, כשעם ישראל באו אליו, שיתנו לו, שמשה רבינו ייתן להם בשר, אז אמר לקדוש ברוך הוא, מה לי ולבשר? מה אני אקח בשר? רוצה להפוך את זה ל... אבל מה? הקדוש ברוך הוא ענה לו, באמת, נכון שאתה לא נותן, אז הכל מגיע מהקדוש ברוך הוא, לא ממך, אבל זה צריך לבוא דרכך. אז יש עניין ללכת לצדיקים, לבקש שהברכה תבוא דרכם, כי אז יש את מה שנקרא את החסימה, שזה לא ילבוא לדברים לא, לא טובים. אבל בעיקרון זה. צריך לדעת שהכל בא מהקדוש ברוך הוא. בהלכה אנחנו עדיין בין יום כיפור לסוכות, אנחנו מתקרבים לסוכות, אז אחד הדברים שיש לנו במצווה של סוכה, וזה המצווה שאנחנו עושים אותה, איך אומרים, בכל הגוף שלנו, לכל מצווה בדרך כלל יש עבר מסוים שדרכו אנחנו עושים את המצווה. למשל, להניח תפילין זה ביד ובראש. לתת צדקה זה ביד, עם היד. אבל כדי לקיים את המצווה של סוכה, אתה צריך להיות בתוך הסוכה. כל כולך, הנעליים והראש, עם הלכלוך של הנעליים, הכל ביחד מקיים את המצווה של סוכה. אז יש עניין. התורה כתוב על העניין הזה שהמצווה היא של לשבת בסוכה שבעה ימים, תשבו כי כן תדורו. עכשיו השאלה היא, הגמרא דנה בשאלה הזו וזה בהלכה מופיעה, האם כל פעם שנכנסתי לסוכה בירכתי עליה כדי לברך בסוכה, כדי שהברכה תחול בסוכה, זה שאני נכנס לסוכה זה לא מספיק למסקנה בגמרא וגם בהלכה, אלא אתה צריך לאכול או לישון בסוכה כדי לקיים את המצווה, להגיד את הברכה אשר קצת המצווה לשב בסוכה. אבל בדרך כלל זה לאכול, אבל לאכול לפי חב"ד זה בטוח ככה, אם אחד אוכל מזונות או אוכל פרי, הוא יכול להגיד את הברכה לשב בסוכה, או לשתות מי ששותה יין. אז המצווה היא להישב בסוכה, ואם למשל אחד בירך את זה כבר וקם מהסוכה וחזר או הולך לסוכה אחרת, אז הלכה אומרת, לפי אדמו"ר הזקן, אחד היה בסוכה אחת עובר לסוכה אחרת, הוא צריך שם גם על פעם לברך. כמו מטבח, כמו חדר אוכל. כמו? לא, שם אתה, אם כיוונת העניינים, יש שם הרבה... אפילו עבר את הבית. זה סוכה חדשה, אפילו בסוכה שלך, אם יצאת מהסוכה ולא התכוונת לחזור אליה ואתה חוזר לסוכה מחדש, אם אתה עוד פעם אוכל, צריך לברך מחדש. טוב, יש הרבה פרטים על סוכה, אבל אנחנו ככה רק נוגעים בעניין. בתפילה אנחנו עדיין בקטע הראשון של ברכות קריאת שמע, שזה היוצר אור ובורא חושך. אז הגמרא אומרת, למה
הגמרא במסכת ברכות שדנה בברכות קריאת שמע שואלת את השאלה למה הכניסו בתפילה בברכות קריאת שמע את היוצר ובורא חושך. אמנם את הקטע, את הנוסח לקחו, איך שהגמרא אומרת, ממה שכתוב בישעיהו. בישעיהו כתוב יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא רע. אני השם עושה את כל אלה. אבל חז"ל, בגלל שהם לא רצו להזכיר את העניין של רע, אז אצלנו אנחנו אומרים, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל. זו הסיבה הפשוטה לשינוי הזה, שהיא מופיעה בגמרא במסכת ברכות. אבל למה בעצם הכניסו את זה? אומרת הגמרא בתקופת התלמוד שתקנו את ברכות קריאת שמע, היה מובמנט, נקרא לזה כך, היה איזו קבוצה של אנשים שהם טענו שהאור והחושך זה שני כוחות שונים. האור מגיע מהקדוש ברוך הוא, והחושך נגיע ממשהו שנלחם בקדוש ברוך הוא. וזה שני כוחות. הוא ברא את שניהם. ולכן היהודים אומר לא, שגם את הטוב וגם את הרע הוא ברא ביד. לכן לקחו את הפסוק הזה, כי בפסוק הזה זה מה שכתוב. וזה הנקודה של העניין. אז זה, לכן זה ההתחלה, הפתיחה של ברכות קריאת שמע, עם המשך שאני ממשיך אותו במרצה של בשיעורים הקרובים, אבל היות שכל יהודי חייב כל יום לחשוב קצת על המשיח וגאולה, אז גם בגאולה, הרי יש לזה, כדי שתהיה גאולה חייב להיות גלות. ואיך שחז"ל קוראים לזה ירידה, צורך עלייה. הירידה שלך היא כדי שתגיע לעלייה גבוהה יותר. וזה הנקודה. הרע הזה שאנחנו עוברים בגלות, זה לא יש כאלה שטוענים, הרע זה כדי לטהר מפני חטאינו, גלינו, מרצינו, ואנחנו סובלים בגלל החטאים שלנו. אבל אנחנו יודעים שאפילו הגלות הראשונה, הגלות מצרים, עוד לא היו יהודים שיעשו חטאים. כבר אמרו להם, תרדו למצרים. אז זה לא חטא. הגלות היא באה בשביל להגביא אותנו למצב גבוה יותר. וזה בעצם אותה נקודה של היוצר אור וחושך עם כל מה שאנחנו דיברנו קודם, שיהיה לנו יום טוב, שנצא מהגלות לגאולה. אפשר שאלה? כן.